ואלה, ויכתוב מוישה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, שכוח, על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. פסוק קשה, הרבה עומדים על הפסוק. אור החיים הקודש עומד על המקום, מה הלשון, מה זה מוצאיהם, מה זה מסעיהם, את מי זה מעניין, ולמה זה הופך, וכו' וכו'. חשבתי לומר משהו גם מעניינה דיום, אנחנו אוחזים בין המצורים, וזה גם שייך לפסוק הזה. יש גמרא בזבוכים, בזבוכים קופטת זין עמוד ב', כתוב בגמרא שם, קודשים קלים נאכלים בכל מחנה ישראל. בכל מחנה ישראל. אמר רב הונא, בכל מקומות ישראל. אבל מחנה לא, לא כתוב שצריך להיות דווקא מחנה. ובהמשך כתוב שם, איתה ורב נחמן לרב הונא, ומחנות במדבר לא הווה? מה, במדבר שבני המשכן שנסו מהם בית מסעות לא היה מחנות? כן היה מחנות. והתניא, כשם שמחנה במדבר, כך מחנות בירושלים. כמו שהיה מהם בית מסעות, אז כך בירושלים היה גם מחנה, כמו ששם היה מחנה, גם פה היה מחנה. אז אמרה אומרת, מירושלים להר הבית מחנה ישראל, מירושלים עד הר הבית זה נקרא מחנה ישראל, מהר הבית לשער ניקנור זה נקרא מחנה לויו, ומכאן ואילך מחנה שכינו. טוב. אבל אני רוצה לדבר קצת על העניין הזה, מה שנוגע לעניין הדיומה. כתוב בגמרא במועד קוטן, במועד קוטן כתוב ככה, מועד קוטן חובוב. מועד קוטן חובוב. אומר רב חלבוי, אומר אולו בירואו, אומר רב לוזור, הרויה הרי יהודה בחורבנן, מי שרואה הרי יהודה בחורבנן, אומר את הפסוק בישעיהו, הרי קודשך היו מדבר וקוריאה. ירושלים בחורבנה, אומר ציון מדבר הויסו, זה המשך הפסוק שם בישעיה, מדבר הויסו ירושלים שמומו וקוריאה. ביס המקדוש בחורבנוי, אומר ביס קודשנו ותפארתנו, אשר הללוך אבותינו, הויו לשריפס אש וכל מחמדנו הויו לחרובו וקוריאה. אז כתוב בגמרא פה שלוש פעמים בקוריאה, נכון? הרמב״ם בהלכות תעניות כתב ככה, פרקי הלכות את זין, פרק ה' הלכות את זין, כתוב ברמב״ם ככה, אני קורא. נו. מי שראה הרי יהודה בחורבנם, אומר הרי קודשך היו מדבר וקוריאה. ראה ירושלים בחורבנה, אומר ירושלים מדבר וגומר. ביס המקדוש בחורבנוי, אומר ביס קודשנו ותפארתנו וגומר וקוריאה. מעניין הרמב״ם. על ערי יהודה אומר וקוריאה. על ירושלים לא כתוב וקוריאה. חצי פסוק וגויימר. ועל ביס המקדוש אומר את החצי פסוק ושוב פעם וקוריאה. אומר פה הכסף הרב המגיד, אומר ככה, וכוסב הרמב״ן ז"ל, מביא פה רמב״ן, אני תמה. כיוון דקטני על הרי יהודה בחורבנם קוריאה, מה צורך לומר בירושלים בחורבנה, ולא בכלל הייתה.
הרמב"ן שואל, אם הוא רואה הרי יהודה, כתוב שאומר את הפסוק וקוראה, מה צריך להיות כתוב עוד פעם ירושלים? ירושלים בכלל הרי יהודה. אומר הרמב"ן, ויש לומר, שאם קרא בערי יהודה, חוזר וקוראה על ירושלים. שאילו בשאר ערי יהודה, קרא על אחת מהם, אינו קוראה על השנייה. בערי יהודה, אם הוא רואה עיר אחת וקוראה, אז על העיר השנייה הוא כבר לא קוראה. אבל אם הוא רואה את ירושלים, הוא קוראה קריאה חדשה, מה שלא כתוב ברמב״ם. מה בכלל לא כתוב וקוראה ברמב״ם. וקוראה, עכשיו אומר הרב המגיד בשם הרמב״ן, וקוראה לערי יהודה בפני עצמם, ועל ירושלים קוראה קרע אחר בפני עצמו. ואם קרא על ירושלים תחילה, אינו קורא על שאר ערי יהודה, שכבר קרא לקדושה שבכולה עד כאן לשונו. אז הרמב"ן אומר פה דבר חדש. מי שראה את ערי יהודה, קורא. זה כתוב בגמרא. מי שראה את ירושלים, קורא. שלא יקד דברי הרמב"ם. מי שראה את ערי יהודה עיר אחת וקורא, וראה עיר שנייה, לא קורא. מי שראה את ירושלים וקוראה, כשראה את ערי יהודה, לא קוראה. כי ירושלים למעלה קדושה עושה עוד יותר מערי יהודה. אז כתוב ברמב"ן פה בעצם הלכה שבירושלים יש שתי דינים של קדושה. יש קדושה שהיא חלק מערי יהודה, וחוץ מזה יש לה קדושה יותר גדולה. מה זה בדיוק? זה נדבר. אבל זה כתוב ברמב"ן, שתי דינים כמו שאומרים. עכשיו ככה. הפלא שהרמב״ם לא מזכיר, עכשיו בשולחנו ראיתי, שולחנו במחבר, מעתיק את לשון הרמב״ם. טוב קוף סמך א', אומר המחבר. בגמרא כתוב שלוש פעמים קוראה, נתחלתי עם הגמרא, מועד קודם חובוב. הרמב״ם השמיט, זה מה שאני דן. בגמרא כתוב, רואה את הרי יהודה, קוראה. רואה את ירושלים, קוראה. רואה את בית המקדש, קוראה. הרמב"ם מעתיק הכל, ובירושלים לא כותב קוראה. במחבר כתוב, הרואה הרי יהודה בחורבנם, אומר הרי קודשך היו מדבר וקוראה. הרואה, סעיף ב', הרואה ירושלים בחורבנה, אומר ציון הייתה מדבר שממה וקוראה. וכשרואה בית המקדש, אומר בית קודשנו ודברתנו, אשר הללוך בו אבותינו, היה לשרפת אש וכל מחמדנו חרבה וקוראה. עכשיו הוא פוסק באחר כך, אם קרא על אחת מערי יהודה, אינו חוזר וקוראה כשיראה שאר ערי יהודה. זה הרמב"ן. חוץ מירושלים שחוזר וקוראה עליה קרע אחר בפני עצמו. ואם קרא על ירושלים תחילה, אינו צריך לקרוא על שאר ערי יהודה. אז השולחן ערוך פוסק גם את הרמב"ן הזה. ממש כל השלושה הלכות של הרמב"ן. ראה את ערי יהודה וראה ירושלים, קוראה. ראה את ירושלים וקוראה, לא קוראה על ערי יהודה. ראה בערי יהודה על עיר אחד וקרא, לא קוראה על השנייה. אז למה הרמב"ם משמיט קוראה על ירושלים? מה יש? אז אחד תגיד, זה לאו דווקא. הרמב"ם התחיל קוראה בהתחלה, ואמר קוראה בסוף. אבל ראיתי שהרוגת שובר עומד על כך. בסוף נספנח. תשמעו. רק שנייה. הנה, סוף נת פניה, חלוכות את זין, רו ירושלים, הנה לא כתב וקורא גבי ירושלים. אז הוא מעורר את זה. וסביר אלי, דכיוון שכבר קרא על ערי יהודה, אין צריך לחזור ולקרוע. נגד הרמב״ם. נגד הרמב״ם הוא לומד פשט ברמב״ם. איי, בגמרא והדי בגמרא נקד וקוראה. בגמרא כן כתוב וקוראה. אומר נפקמינה, תשמעו מה שרק את שובר אומר, זה הרבן שקודם, גן הגויינים, לאט. נפקמינה, אם הוא נולד בערי יהודה, דאז צריך לקרוא על ירושלים. נפקמינה ראשונה. מה מתכוון הרבן שובר פה? בקיצור נמרץ. אחד נולד בערי יהודה, בשומרון, אני יודע איפה. והוא אוכב הולך, אז בעצם איפה שאתה נולד, שם אתה צריך להיות. מה אתה נצאת מהבית? סתם לטייל? צריך ללמוד כל היום. אז אם הוא מגיע לירושלים למקום שהוא לא היה מעולם,
אז הוא קורע, כי הוא לא בן ירושלים. משמע, אבל אם הוא, היה, אם הוא נולד בירושלים, וקרא, אז הוא לא צריך לקרוע, אתה אומר. בקיצר, אחר כך אומר, וגם נפקמינה אם ירושלים נשארה בקדושה או לא. אין טויס וסבוך עם דף סמך א', וברוכס דף סמך בי סמוד בייס, אין כזה תוספות, לא יודע מה שהוא מתכוון. אין בכלל תוספות וברוכס סמך בייס, יש רק חשי, אין טויס וסבוך. אבל מה שהוא מתכוון, טייס בזבוכים, זה אני יודע מה שהוא רוצה, אני אדבר על זה. ומה שכתב רבינו זר ביחוד בייס הבחירה, זה גם אני מבין, הוא לא מציין איפה, וביחוד בייס מקדוש, פרק ג' לחוכס, אין שום, כתבתי בזה. בקיצור, הרובד שובר, אני אומר ככה, ברמב״ם יכול להיות שהוא צודק, ומה הוא רוצה להגיד ברמב״ם זה נבער, אבל יכול להיות שברמב״ם הוא צודק, שמה? שרמב"ם בכוונה לא כתב וקורא על ירושלים, כי הרמב"ם סובר שאם הוא קרא על יהודה, לא צריך לקרוא על ירושלים. ואי בגמרא כתוב כן, כי הוא נולד בהרי יהודה. או, זו שאלה אם ירושלים נשארת בקדושתה או לא נשארת. זה תלוי במחלוקת, קיצ'ו לשייט או קיצ'ו לסדלובי או לא, נדבר על זה. עכשיו רק רגע אחד. אבל במחבר זה לא מתאים לי. המחבר כותב וקורא על ירושלים, כמו שדוב בגמרא, והמחבר פוסק את הרמב"ם. הרי אתה רוצה להגיד שהפשט ברמב״ם זה לא יהיה כדברי הרמב״ם. הנה המחבר פוסק קוריאה בשלושם וגם פוסק את הרמב״ם. נו, אז זה לא מסתדר לפשט שלך במחבר. למה אתה לא מעורר שבשכנור זה לא מתאים? והיה צריך לעורר שבמחבר זה לא מתאים מה שהוא אומר. כי המחבר כותב קוריאה בשלושה מקומות וגם פוסק את הרמב״ם, שמה? שאם הרע הרי יהודה כן קוריאה. הוא רוצה להגיד שהרמב״ם כותב שלא קוריאה. לכן הרמב״ם לא הזכיר בקוריאה. סליחה. הרוגוצ'ובר אומר שהפשט ברמב״ם, מה, הוא חולק על הגמרא? יש גמרא במועד קודם ולא יכול לק שקורא שלוש פעמים. אז מה הרמב״ם מדבר ומה יש לו הגמרא מדברת? זה מה שמפריע לרוגוצ'ובר. אז מסביר הרוגוצ'ובר למה הרמב״ם לא כתב וקוראה ולמה בגמרא כן כתוב וקוראה. אז הוא מסביר. הרמב״ם שכותב, לא כותב וקוראה כי הוא נולד בערי יהודה, אז הוא יצטרך לקרוא בירושלים, אבל כשהוא נולד בירושלים הוא לא צריך לקרוא. מפורש. הוא קרא על ערי יהודה והוא נולד בירושלים, הוא לא צריך לקרוא. אבל אם הוא נולד בערי יהודה, זה נפקי מן אחד. נפקי מן השנייה הוא כותב, למה הרמב״ם לא כותב וקוראה? כי צריכים לדעת אם ירושלים נשארת בקדושתה, יש על מה לקרוא, כי אולי היא כבר לא קדושה. אז זה נדבר עוד. ובגמרא, הוא אומר נפקמינה, למה הגמרא כותבת שכן צריך לקרוע? כי מדובר, כך הוא אומר, איך אומרת הלשון? ומה דנוקד בגמורה וקוריאה, נפקמינה, אם הוא נולד בערי יהודה, דאז צריך לקרוע לירושלים. אם הוא נולד בשומרון והוא נכנס לירושלים, צריך לקרוע. והרמב״ם לא דיבר בחיי גוונה. אז הפשט הוא, מה פירוש? מה פירוש? שיש... איך תמצא ברמב״ם, שאם קראתי על הרי יהודה, אני לא צריך לקרוא לירושלים. ברמב״ן כתוב שאם קראתי על הרי יהודה, אני כן צריך לקרוא בכל עניין. וזה פוסק המחבר. ובכל אופן בהלכה הראשונה פוסק המחבר שבשלושתם הוא קוראה. אז משהו לא מתאים פה במחבר. ברמב״ם אתה יכול להגיד דברים כאלה, אבל במחבר אתה לא יכול להגיד את זה. זה מה שאני טוען. מה רמב״ן אומר נפקמיני? אם הוא היה מורה, למה הוא נולד? סתם. הרמב״ן לא מדבר על זה, הרמב״ן אומר שמי שראה את הרי יהודה צריך לקרוא על ירושלים, לא הבנתי. למה הרמב״ן צריך לומר שהוא נולד שם? סתם גם הוא נולד. לא, כיוון שאם הוא נולד בירושלים. והוא עבר שם? לא, הוא נולד בירושלים והוא היה בייבי ועוד לא קרא, אבל הוא נולד שם בירושלים. עכשיו הוא נהיה בר מצווה והוא עבר לגור בשומרון והוא קרא על הרי יהודו. אז הוא לא צריך לקרוא על ירושלים, זה אומר הרמב״ן שלו. הוא היה בייבי, לפני בר מצווה, הוא לא בירך. עכשיו הוא עבר דירה, אבל הוא נולד בירושלים. ככה הוא טוען. מה? הרמב"ן כותב שיהודי מבוגר, הוא גר בהונולולו, מה אכפת איפה הוא גר בכלל? הרמב"ן לא, רגע, הרמב"ן לא מדבר מה אכפת איפה הוא גר. מי שראה את הרי יהודה קוראה, ואם הוא הולך לירושלים, קוראה עוד הפעם. ואם הוא קרא על ירושלים קודם, לא צריך לקרוא, זה כתוב ברמב"ן. ואם הוא קרא על הרי יהודה אחת, לא צריך לקרוא על השנייה. וזה נפסק במחבר. אבל אם כזה, המחבר פוסק שבשלושתם בהלכות הראשונות, הוא רואה את זה, רואה את זה, קורא בכל מקום. ברמב"ם לא כתוב לא ככה. אז מה שהרוגוצ'ובר אומר, במחבר זה לא נכנס, זה מה שאמרתי, זה הכל. זה לא נכנס. כי הוא פוסק גם את הרמב"ן וגם שקורא בשלושתם מקומות. עכשיו ככה. Thank you.
גמרא בפסחים, פסוחים, פה עמוד בייס, כתוב ככה, תראו. פסוחים פה עמוד בייס. אומר דמרה, אומר רב, גגים ועליות לא נתקדשו. אומר רשי פשט, גגים ועליות לא נתקדשו, בין גגי ירושלים בקדושת ירושלים לקודשים קלים, בין גגי לשקות העזרה בקדושת עזרה לקדושת קודשי קודשים. רב אומר, גגים ועליות בין של ירושלים לגבי שאוכלים שם קודשים קלים, בין באזורה שאוכלים קודשי קודשים לא נתקדשו. אי אפשר לאכול בגגים של העזרה קודש קודשים, ואי אפשר לאכול בגגות של ירושלים קודשים קלים. זה אומר רב. שואלת הגמרא, איני, ואומר רב, הגמרא שואלת סתירה בין רב לרב. רב אמר, משום רב חייה, כזייסו פיסחו והלילה פוקה איגרו. אומר רשי, חבורות גדולות היו נמנים עד שלא היה פסח מגיע לכל אחד, כי אם כזית מן הפסח. היו חבורות גדולים, וכל אחד קיבל כזית. לא דיברנו פעם אחד השיעורים, את הבסלבי הידוע, חלק א' סימן בייס, וחלק ג' סימן נ' שבפסח יש דין מיוחד, שכל אחד צריך לאכול כזית. חסם ספר, שני תשובות, ממתת וקוף מן, סתירה קצת מסוימת, חסם ספר, וכו' וכו'. כן, כל, כן, שם דיברנו על המשנה, זה במנוחה ששואל את הסתירה. אייזנבך, אייזנבך, לפני 100 שנה, בעריץ רב משנייס, מנוחס פרק י' א', כי אם כזייס מן הפסח, והלילו פה כאיגרה לכל המולת האמון מהעלל, דומים כאילו הגגים מדבקים שהיו אומרים הלל על הפסח, ידענו לכמן הראשון טעון הלל על החלטואי. הבינה הגמרא שאיפה אכלו? בגג. ואיפה אמרו הלל? בגג. אז כן אכלו בגג. אז מה אתה אומר לי שקודשים קלים אי אפשר לאכול בגגות? זה שאתה אומר, אתה רב סטוטר. אומר, מי לאו דאכלה באיגרו ואמר באיגרו, הם אכלו את הפסח בגג, והם גם אמרו הלל בגג, ולכן זה היה נראה כמו שהגג מתפוצץ מרוב המוהמון. אומר, לא, דאכלה בארה ואמר באיגרה. הם אכלו למטה, ואת ההלל אמרו למעלה. אומר רשי, אוקיי, אז אומר שאלת, איני, איך זה יכול להיות, והתנן, אין מפטירים אחר הפסח אפיקומן. דרך אגב, יש פה רשי חשוב, שכדאי לדעת אותו בפייבוב. רשי אומר, מה קושיית הגמרא? אין מפטירים, כשהגיע זמנו להיפטר מן הסעודה, דהיינו אחר הפסח שהוא נאכל באחרונה על הסובה, שכן חובת כל הקורבנות כדי קיימלן למושכו לגדולו, כדרך שהמלוכים אויכלים, אין נפטרים על ידי אפיקומן. אסור אחרי הפסח לאכול. רשי פה החשוב, מה שרשי אומר פה, שהדין של פסח נאכל על הסובה זה מדין למושכו, הדין הכללי. תוספות בסוף פסחים מביאים ירושלמי שלא ישברו עצם. הסיבה שאוכלים פסח על הסובה באחרונה, שלא יהיה בהול, שכבר יהיה רגוע, כבר אכל מספיק, והוא לא כך רעב, כי אם הוא יאכל בתחילה יבוא לשבור עצם. זה התוספות מביאים בדף קוף קף. אבל רש"י אומר דין למושכו. יש איזה עניין צפשט לך, אבל כל פנים, הגמרא שואלת, איך אתה אומר שהם אמרו למטה, הם אכלו למטה, ואחר כך אמרו הלל למעלה. אחרי הפסח, אומרת הגמרא, ואומר רב, שלא יעקור מחבורה לחבורה, זה גם כן אין מפטירים. שלא תעבור ממקום למקום, אתה עובר פה מלמטה למעלה לגג, זה מה לא יקש, שכאן בשעס אכילה, כאן שלא בשעס אכילה. מתי אסור לצאת מחבורה לחבורה בזמן שאוכלים? גמרתי מאכילה, אני הולך להגיד הלל, הלל יכול להגיד בגג, שום בעיה. בסדר. עכשיו ככה, הרמב״ם השמיט את כל הדין של רב שגגות ועליות לא נתקדשו. יש מלחס חינוך בשין סמך בייס, אני אקרא לכם קצת, והנה עד כאן כתבנו דשווים עם הגגות ועליות הן בירושלים והן במקדש דלא נתקדשו. זה הגמרא בפסוח עם פאי רב. ונתיישבתי דלעניות דעתי, הרמב״ם יש לו דרך אחרת. והנה הרמב״ם בפרק ב' ממעשר שני הלכת את זין, כתב בתים וכו', כדאי לראות לו שנה רמב״ם, זה במעשר שני, זה בזרועים. הרמב״ם נמצא במעשר שני, פרק ב' הלכות את זין. רק שנייה, לאט לאט. מעשר שני, בואי דעס, כאן.
פרק בייס, הלכות תת זין. לא הלכות מעשר, מעשר שני. בתים שבצד החומה, שפתחיהם לפנים מן החומה וחללן לחוץ, מכנגד החומה ולפנים כלפנים. אם זה כיוון פנימי, אז זה נחשב כמו בתוך העזרה. לכל דובו, ומכנגד החומה ולחוץ, אין אוכלים שם, כי צריכים לאכול הרי מעשר שני בירושלים, וזה לא נתקדש, ואין פודים שם להחמיר. היה חללן לפנים ופתחיהם לחוץ, מכנגד החומה ולחוץ, כי לחוץ, פודים פה ואין אוכלים. מכנגד החומה ולפנים, אין אוכלים שם ואין פודים להחמיר. מוסיף הרמב"ם בסוף, והחלונות והעובי, החומה כלפנים. העובי של החומה והחלונות זה כמו פנימה, אפשר לאכול שם. למה אתה לא מזכיר מה עם הגג ומה עם העליות? אז הקסם מישנה אומר פה בסדר, בסוף פה, כן, הנה. החלונות ועובי החומות כלפנים, כן כתב גם כן בעניין אכילת קודשים בפרק ו' מלכות בית הבחירה, והשיג עליו הרייבד, אומר אברום, אף אילו בשווין לקרקע. הרייבד אומר שם, תראה, נראה אותו, שרק אם זה הגובה, אם הגובה שווה לקרקע, כי אז זה נתקדש. ומשכחת לה בבר שורה, חומה, וכבר כתבתי שם דעת רבינו, אין עלה. עכשיו, אבל למה אתה לא מזכיר, שואל המחס חינוך פה, את העניין של גגים ועליאס? מותר לאכול שם או לא מותר? לפי רב, לא נתקדשו, אז אי אפשר לאכול, אתה לא מזכיר. ממשיך המחס חינוך, שמיעו הלאה. ולא כתב כלל דין גגים ועליות, לא נתקדשו, ואסור לאכול הגגים ועליות מעשר שני. ואיך השמיד דין כזה? וכתב שם החלונות ועובי החומה כלפנים. ודין זה דגגין, לא כתב כלל. וגם דין זה דהחלונות ועובי החומה כלפנים, מבואר בפסוך עם פייבוב עמוד א', דהם בכלל גגות. הגמרא בהמשך בפייבוב אומרת שהעובי והחלונות זה בכלל הגגות. ורק בבר שורה, והרמב״ם לא הביא זה כלל, והכסף מישנה שם עמד בזה על הרמב״ם. אך תמני על הרייבד, בפרק בא מבית הבחירה על החטאת גבי עזרה, וכתב הרמב״ם דהחלונות ועובי החומה כלפנים, אותו לשון לגבי עזרה, בהלכות בית הבחירה, כתב שם הרייבד, בהשגה, זה לשונו, אמר אברום, אף אילו רק אם שווים לקרקע עזרה ומשכחת לה בבר שורה, עד כאן לשונו. הרי הלכות מעשר שני הם קודם, ולמה לא הגיע שם הרייבד דווקא בבר שורה ושווה לקרקע העיר, והמתין עד כאן? למה הרייבד מחכה עד הלכות בית הבחירה כדי להגיד את ההערה הזאת? למה הוא לא אומר הלכות מעשר שני? זה רואים בי לפני בית הבחירו. וכאן, וכן בפרק י' מייסי הקרובונס, הלוך או היי, מביא לעניין קודשים קלים ומעשר דנחולים בכל העיר, הוא מביא גם כן דהחלונות ועובי החומה כלפנים, זה עוד רמב״ם. באילכויס מייסי הקורבונס, פרק י' הלוכו היי, כתוב ברמב״ם לגבי אכילת קודשים קלים, מייסי הקורבונס, פרק י' הלוכו היי, כתוב ברמב״ם ככה, מאו. כן הבכור, כולם נחלים בכל העיר שנאמר את חזה התנובה בצורה דוגמה תאכלו במקום טהור. לא נאמר בהם מקום קדוש שהיא העזרה, אלא טהור שהוא כל מחנה ישראל שכנגדו לדוירויס ירושלים. ירושלים נשאר לו עד סוף האוילום. והוא הדין למייסר ופסח שהרי הם קודשים קלים כשלמים. אותו דבר. והחלונות ועובי החומה כלפנים, אותו לשון שאומר במעשר שני לגבי מעשר שני אומר פה. למה אתה לא אומר גגים ועליאס מה הדין? גם פה הוא השמיט, הרמב״ם. תשמעו טוב, אומר המחס חינוך, ולא הביא דאסור לכל הגגות ועליות, וגם לא הביא בשורו, וגם לא הגיע שם הרייבד כלל בבר שורו כמו בפרק ו' מתבחיר, ושם שם הרייבד גם שותק לו, ולא אומר בבר שורו שזה לפי הקרקע, זהו. ובפרק ת' מקרובם פסח, רבוי שתשמעו, בפרק ת' מקרובם פסח, הלוך או א', כתב הרמב״ם דגגים ועליות אינם בכלל בית, ואין עניין לזה. ושם תלוי בבית אחר. הוא מביא לבית גם כן אוסו, עין שום. מה הוא מתכוון? יש רמב״ם בהלכות קרובם פסח, פרק ת' הלוך או א', כתוב ברמב״ם שם ככה. כל האוכל מן הפסח אינו אוכל בחבורה אחת,
ואין מוציא ממנו מן החבורה שיאכל בה. והמוציא ממנו כזית בשר מחבורה לחבורה בליל 15 לוקה, שנאמר לא תוציא מן הבית מן הבוסר החוצו. והוא שיניחנו בחוץ, שהוצאה כתובה בו כשבת, לפיכך צריך עקירה והנחה. זה הכל הגמרות בפסוחים שם, כהוצאת שבת. ואין מוציא אחר מוציא בפסח, שכיוון שהוציא הראשון נפסל. מן האגף ולפנים כלפנים. מן האגף ולחוץ כלחוץ. והאגף עצמו, שהוא עובי פתח, זה כלחוץ. החלונות ועובי הכתלים זה כלפנים. פה פעם ראשונה מזכיר הרמב״ם, הגגים והעליות אינם בכלל הבית. אין לי פה, הביאו לי רמב״ם ישן, אין לי פה מארי קורקוס. יש מארי קורקוס ברמב״ם החדשים באלה. תראו שם את המארי קורקוס, הוא אומר שם ככה. מה הרמב״ם מכניס פה גגים ועליות בקורבן פסח אינם בכלל הבית? היה מקום לומר, אומר המארי קורקוס, זה גמרא בפסוחים פה עמוד ב', אומר רב, תשמעו טוב, גגים ועליות לא נתקדשו, אבל זה לא נוגע, הרמב״ם לא מדבר פה על קדושה. הרמב״ם רק למד מהגמרא הזאת, שאם גגים, תשמעו טוב, שאם גגים ועליות לא נתקדשו, אז מה פתאום שיוציא לשם? הוא יוציא את הפסח למקום שאסור לאכול? אז הרמב״ם אומר, גגים ועליות אינם בכלל הבית, בבית איך עוד יהיה אוכל כתוב על קורבן פסח, אז זה לא בבית איך עוד, כי שם הרי לא נזקדש. אז כאילו, אז אם המארי קורקוס צודק בזה, אז בכלל מחס חינוך מיותר. אז הרמב״ם כן פוסק את ההלכה של רב. מה אתה רוצה? הוא לא מזכיר את זה בבית סבחירה, הוא לא מזכיר את זה במייסר שני, אבל הוא חוספס איך הוא מזכיר את זה. אבל האמת היא שהמחס חינוך אומר, תשמעו עוד פעם, בפרק ט' בגמר פסח, כתב הרמב״ם דגגים ועליות אינם בכלל הבית, ואין עניין לזה. זה שם תלוי בבית אחר, ומבית לבית גם כן אסור. הוא צודק המחס חינוך, אני לא מבין את המארי קורקוס. איפה כתוב ברמב״ם שרמב״ם פוסק את הלכה? הרמב״ם משמיד בכל המקומות את זה שלא נזקדש. מה שהרמב״ם מדבר פה בלכות קורבן פסח פרק ט' לא א', הוא מדבר על הדין של מויצי פסח מבית לבית, כי אסור להוציא גם מבית לבית. אומר הרמב״ם, אם אתה מוציא את זה לגג, מצד קדושה אין בעיה, אפשר לאכול כי זה נזקדש. אני לא פוסק כרב. אבל מצד בייס לבייס אמרת לאיסו שלא מוציא מחוץ לבית. אז עד הרבה, זה הפוך עוד. המארי קורקוס הוא צורכיות, המחס חינוך צודק. אז בקיצור, יש לנו פה שלושה רמב"מים. מייסר קרבונס פרק י' הלכה ה', מייסר שני פרק בייס הלכה ט"ז, ואיכוס קורם פסח פרק ט' הלכה א', שהרמב"ם לא זוכר את העניין שגגים עליו זקקשו. אומר המחס חינוך, תשמעו. ממשיך, והוא אומר ככה, וגם על השס פסוחים פיבו ועמוד א' קשה לי. דמקשה על רב דאמר גגים ועליות לא נזקדשו מהמשנה דחלונות ואמרינן שם בשלמה חלונות משכחת לה דשווה לקרקע זרה אלא חומה והנה במשנה החלונות כולל הן מאיר והן בעזרה הן רשי וכן כתב הרמב״ם בכל אילו המקומות והקושיה היא מהעיר והן מעזרה והיה צריך לומר בשלמה חלונות משכחת לה ששווים לקרקע אז יש איזה קדושה היינו בין בעיר והן בעזרה ולמה אמרינן לשווה לקרקע עזרה, נראה דמאיר מעזרה לחוד. וגם התירוץ של חומה מתרץ בבר שורה, כדי אמר רב אחא, ויעבל חל וחומה, זה כתוב באיכו. וזה בעזרה הוא, אין רמב"ם פרקי מבית סבחירא הלכה ג', וחומה זו היא חומת העזרה, ובוודאי הוא באיזה מקום. לפי זה, אינו מתרץ על מה שבעיר הוא כלפנים, וכל זה צורך עיון. ועוד קשה דמי בי בשס כאן פסוחים פיבוב, ברייטה דגגים הללו אין אוכלים שם קודשי קודשים ואין שוחטים שם קודשים קלים. בקיצור, הוא מעריך, הוא רוצה להגיד שהרמב״ם חולק על זה. למה? כי יש משנה במייסר שני, הוא מביא לה בהמשך, תראו, הוא מביא ככה. יש משנה בפרק ג' דמייסר שני, משנה ז', פרק ג' מייסר משנה ז', מה כתוב שם? תשמעו טוב. מבואר שם, אילן שעומד בפנים, בתוך העזרה. ונופו נוטה לחוץ, הגמרא במסכת מכות, דף י"ב עמוד א' מצטט את המשנה הזאת שם. ונופו נוטה לחוץ, מכנגד החומה ולפנים כלפנים, ומובא משנה במכות י"ב עמוד א', וכתבו שם התוספות, אילן, שואלים תוספות במסכת מכות, תימה, זה בפרק יצא צוילין, אמרינן, דגגות לא נתקדשו, אם כן מעשר שני, אין אוכלים על האילן. אילן זה כמו גג. וזה לא נתקדש. אז איך אוכלים באילן מייסר שני? ככה שואל תוספות.
בתרצים תוספות שתי תירוצים. תירוץ ראשון, ותרצו ויש לו אמר שמה, שאלו היה פה ארבע על ארבע, אז אלו היא מקום חושו. תירוץ שני, עוד יש לומר, דמיירה אפילו בילן שענפיו מרובים, ואוויר ירושלים כירושלים. וכתב על זה המרשה, רוצה לומר, דלא יאמרינן לא נתקדשו הגגים רק בגגי הזרה, דלא אבי כעזורי. אבל אחר אוויר ירושלים כירושלים. אם כן מחלקים התויסס בין גגות ירושלים ובין גגות העזרה. והמשנה סוברת בגגות ירושלים נתקדשו. ובפרק יצד צוילי מיירה בגגות העזרה. אבל איפה כתוב אחרת? ברשי. רשי בפסוך עם פי עמוד בייס, על הממרה של רב, גגות ועליות לא נתקדשו, אומר רשי, בין קודשים קלים בירושלים ובין גגות העזרה בקודשי קודשים. בקיצור, בינתיים יש לנו מחלוקת, יש משנה במייסרס, ויש תוספות במכות דף י' ב' עמוד א', בתירוץ השני, לפי המרשו, שהמרשו אומר שם פשט, שתוספות מתכוונים לומר, שגגות העזרה לא נתקדשו. אז קודשי קודשים אי אפשר לאכול. אבל גגות של ירושלים נתקדשו, וקודשים קלים כן אפשר לאכול. מה אם... שואלת על רב? יפה מאוד. מה הגמרא שואלת מרב על רב? כי רב לא סובר כהמשנה. זה אומר המחסכים, תן לי לדבר. אתה שאלת? רוצה לענות? לא גמרתי. אתה יודע שרב תנה הוא פליג? כל השס מלא מזה. זה מה שהוא אומר. רב תנה הוא פליג! רשי אומר אחרת, אבל תוספות מותר לו לחלוק על רשי. מה קרה? איפה כתוב בגמרא? הגמרא שואל דקוב, אז יש אולי דיון בפסח מיוחד, תכף נדון בזה. אבל מקודם, רשי אומר, ודאי שזה הולך על שניהם, תוספות מחלקים מפורש, וגם בתשובס הרשב"א. רוצה לראות? תשובס הרשב"א, חלק א', סימן למד ד'. שאלת בפרק שני גגים הללו, אין שוחטים שם קודשי קודשים. על הגגות לא שוחטים קודשי קודשים, ואין אוכלים שם קודשים קלים. שואל השואל את הרשב"א, ותמייני, אפילו למאן דאמר גגים ועליות לא נתקדשו? מי זה? רב? מי גרם משאר העיר שנחלים בקודשים קלים? מה, גג? גג פחות מהירושלים? מה קרה פה? אומר הרשב"א, תשובו, איברה, לפי גרסה שנזדמנה לך, שאלת שאלה גדולה. אלא שבאמת טעות סופר יש בספרך. וכך היא הגרסה. אין שוחטים שם קודשים קלים, ואין אוכלים שם קודשי קודשים, ואין צריך לפנים. סובר הרשב"א, קודשים קלים כן אוכלים, קודשי קודשים לא אוכלים. סובר הרשב"א בסימן למדלד, שגגי העזרה לא נתקדשו, ולכן לא אוכלים קודשי קודשים שם, אבל גגות ירושלים כן נתקדשו, ואוכלים קודשים קלים. כדעת התוספות במלכס י' בייס עמוד א' בצירוף המרשו. דרך אגב, הרשב"א הזה מצוין ברב חיווה איגר בשבועס, אם אינני טועה. יש תוספות בשבועות, רק רגע, הנה. יש תוספות בשבועות י' ז' עמוד ב'. הגמרא אומרת שם בשבועות, י' זין עמוד ב', רק שנייה, הנה. כתוב ב, ואין שוחטים שם קודשים קלים. אומר תוספות, רק לא שוחטים קודשים קלים? והוא הדין דאין אוכלים קודשים קלים. על מה הוא מדבר? על גגי ירושלים. דגגים ועליות לא נתקדשו, כדמר בפרק קיצת צוילין. אלא נקד שחיתו, שום דאכילו בעזור אלו שייכה בקודשים קלים. למה? דאכילו בקודשים קלים לא שייך באזורי. למה לא שייך באזורי? למה? כי באזורי כתוב בגמרא בסוטה דף מ, אין ישיבו באזורו אלא למלכה בזדובית בלבד. וקודשים צריכים לאכול בישיבה מצד דין למושכו, למושכו לגדולו. אז אי אפשר לאכול קודשים. ובאמת יש משנה מלך הזה, אבל זה לא השיעור שלי היום, משנה מלך בלכו שחיתה, פרק ב' ששואל על, יש גמרא בשבועות דף תתוו, זה י' ז', שתי דפים קודם, אתו לחמה תוידו לא ימיסח לבעזורו? לא שנתמיה. שואל המשנה מלך, אז גמרא מפורשת שאוכלים, לחמה תוידו זה קודשים קלים. טוב, יש בזה אגן צריך, לא אגן אספר עכשיו. על כל פנים תוספות אומרים פה, אז הוא אומר בקיבי איגר פה, עין תשובס הרשב"א סימן למד ד'. פ
פה בגיל נשז, בשבוז, מציין את התפוס הרשב"א. שמה? שהרשב"א חולק על תוספות. אז יש לנו תוספות כמו רש"י בפסוחים. איפה התוספות הזה? בשבועס. יש לנו תוספות שחולק במלכס דף י' בייס, שבעצם מתאים למשנה במייסר. יש רב שחולק, כי רב תנו הוא פלג, אומר המחס חינוך, מי שגבר לך. ורמב״ם משמע גם קרה, כי הרי הוא משמיט את כל הדין הזה בשום מקום. מקום היחידי שהוא מזכיר, כן, גגים עליות זה בלחוץ קרום פסח, אבל שם זה בלחוץ בייס, או יצוי וחבורה לחבורה, ולא נוגע בכלל לעניין של נזקצ'ו או לא נזקצ'ו. לא הבנתי. על כל אכילס קודשים קלים. אז זה המחס חינוך. למה הרבה משמיט את הדין הזה בקודשי קודשים? אני הכל אדבר עוד, אני עוד לא גמרתי. בינתיים אני מוסר לך אינפורמציה. נו. האור שמח, בהלכות בייס הבחירה, על הרמב״ם שאומר ככה, אתם יודעים את הרמב״ם, זה רמב״ם מפורסם, אבל אם שזה גם שזה מפורסם, בואו נראה מה שכתוב פה. בהלכות בייס הבחירה, פרק ווב, הלכה י"ד, הרמב״ם המפורסם שחולק עם הרייבד, כן? אומר הרמב״ם, לפיכוך מקריבים הקורבנות כולם, אף על פי שאין שם בית בנוי, ואוכלים קודשי קודשים בכל העזרה, אף על פי שהיא חריבה, ואינה מוקפת מחיצה, ואוכלים קודשים קלים ומעשר שני בכל ירושלים, אף על פי שאין שם חומה שקדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. הסוגיה במגילה, בזבוחים, בכמה מקומות בש"ס, עם קדושה ראשונה שקידש שלוי מהמלך. האם קידשה לשעתה או קידשה לעתיד לבוא? הרמב"ם פוסק קידשה לשעתה ולעתיד לבוא. אומר הרמב"ם, ולמה אני אומר במקדש וירושלים שקדושה ראשונה קדושתן לעתיד לבוא, ובקדושת שעת ארץ ישראל לעניין שביס ומייסרס וכיועץ בהם לא קידשה לעתיד לבוא? לפי שקדושת המקדש וירושלים מפני השכינה. ושכינה אינה בטלה, הרי הוא אומר, והשימותי את מקדשיכם, ואמרו חרמים, אבל פי שוממים, קדושתן אינו עומדים. אבל חיוב הארץ בשביעית ומעשרות אין אלא מפני הכיבוש רבים, וכיוון שנלקחה הארץ מידיהם, בטל הכיבוש ונפטרה מן התורה, מן המעשרות ומן השביעית, שהרינה ארץ, אינה ארץ ישראל. אז כתוב פה ברמב"ם ככה, קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. למה? כי במקדש ובירושלים זה בגלל השכינה, ושכינה אינה בטלה לעולם. למה בשאר ארץ ישראל אני לא אומר ככה? כי שם זה בגלל כיבוש רבים. וכיוון שלקחו מהם את זה וכו'. ידוע הרייבד, שהרייבד אומר לא, מה פתאום? אומר אברום, סברת עצמו היא זו, ולא ידעתי מאין לו, ובכמה מקומות במשנה, אם אין מקדש, יירקב, הלך על מייסרס, ובגמרא בו מציע אמרו דנפול מחיצות, אלמה למנדה אמר קדושה ראשונה לא קידשה לעתיד לבוא, לא חילק בין מקדש לירושלים לשאר ארץ ישראל. הגמרא לא עושה חילוקים בין המקדוש ירושלים או שאר ארץ ישראל. ולא עוד, אלא שאני אומר שאפילו לרבי יוסידה אמר ביבומס בבית קדושה שנייה קידשה לעתיד לבוא. מי זה קדושה שנייה? זה עזרא הסופר שקידש. זה כן קידשה. דרך אגב, הריטבו במגילו, הריטבה במגילה דף י' שם, אמר רבי יצחק, שמעתי שמקריבים בבית חוניו במצרים, כי הוא סובר שזה לא בייס אבוידי זורי. למה? כי הוא סובר קדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. אז מותר אפילו על במה בבית חוניו גם להקריב. שם אומר הריטב"א שלמאן דאמר קדושה ראשונה לא קידשה לעתיד לבוא, גם קדושה שנייה לא קידשה לעתיד לבוא. הריטב"א מפורש, יש לי את זה פה, אבל תשמעו עכשיו אומר הרייבד. אפילו לפי רבי יוסף שקדושה שנייה קידשה לעתיד לבוא, לא אמר אלא לשאר ארץ ישראל. מה שעזרא הסופר קידש קדושה שנייה, וזה כן לעתיד לבוא, זה רק על תל אביב ורמת גן, אבל לא על ירושלים. למה? ירושלים ולמקדש לא אמר. לפי שהיה יודע עזרא שהמקדש וירושלים עתידים להשתנות ולהתקדש קידוש אחר עולמי בכבוד השם לעולם, כך נגלה לי מסוד השם ליראיו, לפיכך הנכנס אתה שם אין בו כרת. רייבד מפורסם, כך ניגלו למסד השם ליראו. אז
אני שואל שאלה פשוטה. אתה הרי וצובר שלמה במקדוש אין קדוש השני, אפילו קדוש השני לא קידשו, כי יבוא קידוש חדש, נגלה למשרד השם לערוב. למה הוא לא מביא את הגמרא במגילה? מה צריכים טעמים חדשים? תגיד גמרא במגילה דף י', מה כתוב שם? במגילה כתוב אמר רבי יצחק, שמעתי מקריב בבסכוניו, כי הוא סובר שקדושו ראשונו כי לא קידושו. והריטב"א אומר שגם הולך הקדוש השני, הנה הריטב"א פה. רק שנייה. חידוש שהריטב"א מגילו. וכסוב הקדושו ראשונו קיצ'ו לשעתק למה בעוד שבסמיד יש קיים ולא קיצ'ה לעתיד לבוא. כלומר, כי אחר שחרבה הותרו הבמות, וכיוון שכן הדין בקדושה א', הוא הדין בקדושו שניו, שלא יקיצ'ו אלא לשייטו, משום דקדושו איכות איקור, בהמילטו דהי היא הוקשו לשילו, לא כקדושו איכות, והוא הדין לקדושו שניו, כך אומר הריטב"א. אז בעצם מה שהרבה, אבל מאיפה הוא לוקח את זה רבי יצחק? יש לו הקש. כי לא יבואו אל המנוחו ואל הנחלו, מנוחו זה שילוי, נחלו זה ירושלים, מה כשנחלו למנוחו? מה מנוחו שילו יש אחרי ההתר? אף ירושלים יש אחרי ההתר. אז הרייבד, מה אתה צריך אתה? הרייבד לומר טעם חדש שנגלה לך מסעות, נכון שנגלה לך מסעות שמרעב את אדם, שיהיה קידוש אלומי בכבוד השם, גבלתי גבלתי. תגיד את הגמרא הזאת, למה הרייבד צריך לחפש אחר? אז אמרתי ככה. בסיבה שמקריבים קורבנות בבית המקדוש, בעצם יש שתי סיבות. זה מוקם המקדוש, זה קדוש, ויש דין אחר, שנקרא מוקם אשר יבחור השם. ירושלים נבחרת, תראו. כשהרמב״ם בפרק א', מלכוס בי סבחירו, הלוכו ג', אומר ככה, פרק א', הלוכו ג', כיוון שנבנו המקדוש בירושלים, נאסרו כל המקומות כולם לבנות בהם בית להשם. אתה לא יכול ברמת גן לעשות בית לקדוש ברוך הוא, כי יש ירושלים. אז מה יש? למה? אומר הרמב״ם, ולהקריבו קורבון, ואין שם בית לדורי הדורות, אלא בירושלים בלבד, ובהר המוריו, שבה נאמר, ויאמר דוד זה בית השם אלוקים, וזה מזבח לאוילום לישראל ואומר זויס מנוחוס ידי עד. דהיינו הרמב״ם טוען שיש דין בירושלים, דין מיוחד, ירושלים נבחרת לכך. הלשון נבחר מצאתי בשתי מקומות. תראו, א' בזבוכים. בסדר, אני מסתדר. רגע, זה יהיה בסדר. מעט לא. בזבוכים. קוף זין עמוד בית, כתוב שם ככה, קוף זין עמוד בית, רבי יוחנן אומר, תשמעו, רבי יוחנן אומר, מי שמעלה בזמן הזה קורבנות בחוץ, חייב קורס. רבי יוחנן אמר חייב, שלוקי שמר פטור, אומר רשי, המעלה בזמן הזה בחוץ, וקיצ'ו לאוסיד לובו, לומד רבי יוחנן, קדוש הראשון וקיצ'ו לאוסיד לובו, והווה לירושלים בייס הבחירו, ושעס איסור הבומו איסור. אז מה המודד, למה במה אסורה? כי ירושלים בייס הבחירו, כתוב פה. תוספות בזבוכים, סמך א' עמוד א', מה שהרוגות שובר ציין, יש שם שיטת רבינו חיים, לא רב חיים בריזקי, רב חיים בתייסבס, אני קורא. והרב רב חיים מפורש, דרבי שמואל סובה קדושו, והי דקאומר זה וזה שילוי, אטל השמואינן דשילוי אין אחרי ההתר, דלוי כמאן דאומר יש אחרי ההתר, והיינו משום דדוריש מנוחו זו שילו, נחלו זו ירושלים, ומדחולקו כדוריש ליתן התר בן זו לזו, ופליגה מתנין דקטני שילו יש אחרי היתר דתנן, בואו לניב וגיבון, ואין נראה כלל שהרי מוכיחים דבנוי וגיבון, הותרו הבומו יסגע בשמואל, והוא יבורך את הזבח, וגם קרא לבפוסוק בומו, אבל אחר ירושלים לכולי אלמן לא הותרו הבמות, ואפילו מן דאית ללא קיצ'ה לא עשיד לו בוי, שמעו את הרב חיים, אפילו למן דאמר לא יקיצ'ו לא עשיד לו בוי, מצי סובר דאין אחרי או היתר, וכן מה שפרק את המגילה,
אותו תוספות יש במגילת הפיוט בשם רבינו חיים, שאפילו למנדומה קיצ'ו לשאטה ולא יקיצ'ו לבובוי, בו מאסורה. למה? כי ירושלים זה בייס הבחירו, ירושלים נבחרס. מוקמה שיבחור השם, זה דין שני שבירושלים. אל תשכחו את הרמב"ן. איזה רמב"ן? שהרב המגיד מביא בלחוס תעניות שהתחלתי ביום, פרקי הלוחות את זין. מה כתוב ברמב"ן? מי שראה את הרי יהודה וקרא עליהם, והוא רואה את ירושלים, צריך לקרוא, וקרא נפסק בשולחן ערוך. ואם הוא קרא על ירושלים, הוא לא צריך, כי ירושלים יותר גבוהה מהרי יהודו. אז ברמב"ן כתוב שבירושלים יש שני דינים, שני קדושס. יש דין של מחנה ישראל, זה גמרא בקופתת זין, כמו שהיה מחנה במדבור, ככה בירושלים יש מחנות. דין של מחנה ישראל, ויש דין מוקר מה שיבחור, ונפקא מינה לגבי בומו, כמו שרבינו חיים אומר. עכשיו אני אומר ככה, תראו. הר שמח אומר, גם אומר, עומד על הרמב"ם בלכות בי סבחירה פה, שגגס ואליון יזקת שהלוך הוזיין, זה פרק ווב הלוך הוזיין. ראה בכל המקומות בדברי רבינו שציין המשנה מלך לעניין מייסר שני, לעניין קודשים קלים, דאינו מיבי, אינו מיבי הח דגגים ועליות לא נזכת, שזה משהו מדבור עובד נאכלים קודשים קלים בגגים ועליות, וכפשטה דברייטה דמבואר דקודשי קודשים אינם נאכלים בגגות האלו, אבל קודשים קלים נאכלים בגגי ירושלים ועליות. מי סובר את זה? הרש בו בתשובה סימן המדלת, תויסס במלכס דפיות בייס, שלא יקי תויסס בשבועס דפיות זין. וכן מעשר שני נאכל תמן, וכן נראה דעת ההשגות, ויש להעריך בזה, אלא שקדמני בספר מנחס חינוך, מצווה שין סמך בה באורך גדול. עם כל זה אור שמח אבל לא נרגע ורוצה לומר כזה דבר. בהתחלה הוא רוצה לומר ככה, תשמעו, כן נשלל אחרי זה לבד ירושלים, גם כל תוך ירושלים ראוי לאכילת קודשים קלים, וגם גלים וגגים ועליות נתקדשו. הוא רוצה להגיד שבירושלים גג ועליות נתקדש ואפשר לאכול. אבל פסח, קודם הזכרתי, פסח יודעים מיוחד. הגמרא שאלה על רב מפסח. אז הוא אומר, פסח יש דין מיוחד, למה? שאינו ראוי להיות קרב רק בבמת ציבור, ובבמת יחיד, אף בשעת היתר הבמות, עובר עליו, דלא תזבח הפסח באחד שעריך. נמצא דגם בעת היתר הבמות, לא היה ראוי לאחל בכל ערי ישראל, רק במקום הקרוב לבמת ציבור. לכן ייתכן, כי נתקדשה כל ירושלים, לא נתקדשו גגים ועליות, ותו אינו נאכל פסח בגג ועלייה. דהיינו, רב יכול להיות לא כדברי רש"י בפסוח עם פי שאמר את זה על שתיהם, אמר את זה רק על האזורי. איי, הגמרא שואלת על רב מפסח, כי בפסח יש דין מיוחד, רוצה אור שמח לומר. למה? כי הוא אותר רק בבמת ציבור, והיות בבמת ציבור, אז הוא לא אותר, כי הוא לא עוברים על זה, לא תוכל לאכול באחד את שורי שעריך. אבל הוא אומר על זה, אמנם תמיע לחדש דבר כזה. הוא גם רואה שזה חידוש. ובפרט ללשון רבינו בפרק י' מעשר קורבנות, שם בהלוך, פרק י' הלוך ה', הרמב"ם משווה פסח ושלומי, מעשר שני, כל הקודשים, עושה סלט מכל הקודשים קלים, אז הוא לא רואה, אז הוא לא אומר דין מיוחד בפסח, אלא משווה את כל הקודשים קלים. וכולם פסח ושאר קודשים קלים שווים הם. אז לכן הוא רוצה להגיד דרך שנייה, תשמעו, לכן ייתכן זה באמת אוויר עזרה כעזרה, האוויר של העזרה זה כמו עזרה. יויין פרק עם משגגות משנה מלך אורך בזה, רק בעזרה והיכל שמצווה לבנות בית, והכל בכתב מיד השם השכיל, אי אפשר להוסיף, כל מה שאמרו, ברב בהתחלת שם כיסוי אדם, ועושו לא הוסיף על הבניון ולא הקידוש, ברב שבועס, תצבו, נתקדש רק העזרה והאוויר שבתוכה, וגגה לא נתקדש, האוויר נתקדש, אבל הגג לא. עכשיו הוא אומר, אבל ירושלים, עתו לא נתקדש אווירה? וכלום יש שיעור לגובה הבתים? מה, יש איזה לימית עד איפה מותר לבנות בית? אני יכול לבנות עד השמיים, לעשות מגדלים. זאת אומרת, ואם יגביעו הבתים עד רום רקיע, מי לא קדוש? כל האוויר שבתוך הבית? מה מקום יש לומר, דגג לא נתקדש? וכן על, ויש לומר, בעזרה יש דין הכל בכתב ביד השם עלי השכיל. אני לא יכול לבנות מה שאני רוצה, זה בדיוק מה שהנביא אומר, אסור להוסיף גרם. אבל בירושלים אתה יכול לבוא מה שאתה רוצה, אז מה פתאום שהגג לא יהיה קדוש? אם אני בונה בית עד הרקיע, יהיה קדוש, אומר הוא שמח. עליה, הרי מעביר ירושלים הוא, וכלום צריך לאכילת קודשים קלים בית? בפסח צריך דווקא בית, אבל בקודשים קלים לא צריך דווקא בית. אתו בשוק, מי לא מציל לאכול? אני לא יכול לאכול קודשים קלים בשוק? זאת אומרת, ואיך שייך לומר דה האוויר של הגג לא נתקדש? ולאמור דה רק האוויר שבתוך הבית קדוש, זה מפליא המעיין. להגיד שרק האוויר ולא הגג, מה פתאום?
וצריך לומר דאין הכינה מצמות טוב, כיוון שייתכן לאכול קודשים קלים בלא בית כלל, איפה בירושלים, וכל האוויר שבתוך ירושלים מתקדש, ואין מצווה כלל לאכול בבית, הוא הדין דאוויר שעל גגי ירושלים מתקדש, ומותר לאכול בגגים בעליות. הוא רוצה להגיד קצת ברמב״ם, למה הרמב״ם לא מביא את ההלכה של רב? כי הוא סובר שבירושלים כן מתקדש. ולא נזכר כלל שיפסל ביוצא אם יצא מן הבית קודשים קלים לגג או לעלייה שיפסל ביוצא. פסול יויצא. האם יעלה על הדעת שמי שיוצאים מהבית לגג נפסל פסול יויצא? מה פתאום? אין הלכה כזאת. כמו שאינו נפסל ביויצא לחוצות ירושלים. וכן מייסר שני, אינו נבדל לפנים מן החומה בשוקי ירושלים, כי זה בתוך ירושלים, לפנים מן החומה העיר. והוא הדין דאינו נבדל עם הילו דרך גגים לירושלים, הוא פשוט. ויועיין באילן שנופן אותו, זה הגמרא במלכי, זה המשנה במייסר, יועיין שם בתוספות שם במכות, וצריך לדחוק בשמועה דאחי מקשה, דדה פשיטה, דגם פסח נאכל בלא בית כלל, אך בכל זאת דרשו בית על חבורה כאה. אין דין בעצם מלכוס פסח, צד הדין של קודשים קלים, שצריכים לאכול בבית, רק יש דין של חבורה, בחבורה, בבייס, איך עוד יאוכל בחבורה אחת ולא יצא מבית לבית, שמו מה שרוצה להגיד. ודרשו חוץ, אתן חוץ, או פירש רבינו, ששתי חבורות שהיו אוכלות בבית אחד, צריכה כל חבורה לעשות היקף. אם שתי חבורות אוכלים בבית אחד, כל אחד צריך שיהיה לו היקף, שיהיה חבור, כי אחרת זה נקרא שתי חבורות בבית אחד, צריך שיהיה חבור... כן, שיהיה היקף. ואז כל חבור בבית אחד. ואם תאמר דה בעזרה וכיוצא בזה, אין גג בכלל בית, אם כן גם בפסח, שהיו חבורות הרבה אוכלות פסחים בגג אחד, אשר מפני זה אמרו הלילו ופק האיגרה, מה שכמו אומרת שם, שהרבה פסחים היו אוכלים חבורות הרבה בגג אחד. אם כן, איך מתקיים בבית אחד יאכל בחבורה חדה, שגג ועלייה אינו בית, והווה כמו אוויר, ותוהה וכשתי חבורות אוכלים כאחד, ההיקף אינו מועיל להיקרא שיהיה הפסח נאכל בבית אחד, אם לא שאוכלים בבית, אז מועיל ההיקף, שחוץ להיקף, הווה חוץ לבית, אבל פסח נאכל גם בגג ועלייה, רק שאינם אוכלים שם חבורות הרבה בדוק. מה אומר אור שמח? באמת גגים ועליות נתקדשו, מצד הלכה של קדושה, מותר לאכול בעזרה קודשי קודושים, ומותר לאכול בגגים שירושלים קודשים קלים. מה שלא אוכלים בגג, אם ברמב"ם כתוב, זה מצד שהלכה של לא להוציא מחבורה לחבורה, מבית לבית, אז הגג הוא לא, הוא לא, הוא לא בית. אם אתה אוכל בבית ובגג כמה חבורות, צריך שיהיה הקר שכל חבורה נפרדת. זה מה שמתכוון הרמב״ם. הוא אומר, ולשון רבינו בקרובם פסח, שאין הגגים ועליות בכלל הבית, יויין שם. זה מה שדיברנו, שאמרי קורקוס רוצה לומר שהוא כן פוסק את ההלכה, אבל המחסכים אומר שלא נוגע לעניין. למה? כי הרמב״ם מתכוון לומר, עד הרבה, בגלל שזה כן קדוש, רק אם אתה מוציא מהבית לגג, אז הוצאת מבית לבית, וזה האיסור של הוצאה, וזה הרמב״ם שם בפרק מדבר. ומתרצה בזה, תשמעו מה שמקשים העולם, המי לא רמי ממשנתנו. הוא לא אומר איפה. יש משנה בפסוחים, רבו ישראל. משנה בפסוחים, פי א' עמוד ב'. המשנה אומרת שם ככה, פי א' עמוד ב'. פי א' עמוד בייס. אומרת המשנה, נטמע שלם או רובו, שורפים אותו לפני הבירה. את הפסח. פסח מקדוש. מעצי המרחה. נטמע מיעוטו והנותר, שורפים אותו בחצרותיהם או על גגותיהם. שריפת הפסח על גגותיהם. מעצי עצמם. למה שורפים אותו על גגותיהם? למה שם? כי הרש"י אומר, זה משנה בפה א'. אז שואל האור שמח, שואלים מפה. אתה אומר שגגים עלים לא נזקצ'ו. ולמה שורפים שם? כי במוקם אכילוסוי שם שרפוסוי. זה גמרא בפסוחים ממתס עמוד א'. תראו, ממתס עמוד א', במוקום קודש ישורף, אומר רש"י, אני קורא פה, וידוס. כתוב שם ככה, במשנה בפסוחים ממתס, כתוב שם ככה, מי שיצא מירושלים ונזכר שיש בידו בשר קודש, אם עבר את צופים, שורפו במקומו, לא יטריך אותו ללכת, ואם לאו, חוזר ושורפו לפני הבירה, אומר רש"י, כדאמרן בקולשו, בדף חוב ד', בקוידש בועס תשורף, דבמוקם אכילוסוי, שרפוסוי. אז אם המשנה אומרת בפה א', ששורפים בגגותיהם, כמו גם אכילוסוי, אז כן אוכלים בגגות, אז משנה מפורשת. נו, מה יש? כבר הבאנו משנה במייסר פרק ג', משנה ז', שלומדת שבאמת אוכלים שם.
אז זה כמו התוספות בוויסטוס, במקס דף יודבייס. אז יש עוד משנה. הרב סומך רוצה להגיד, לא, פה זה, למה לא מקשים מזה? למה לא מקשים מהמשנה הזאת על רעב? שגמרא בדף פה מדברת על רעב, תקשה ממשנה בפה א', הוא לא מקשה מזה, כי פה זה דין לא מצד גדושה. גדושה מותר, אבל זה מצד בייס לבייס, שאתה מוציא מחבורה לחבורה, זה הפרובלם. זה הפרובלם. אז הוא אומר, אבל מצד גגותם, מצד עיקר הדין שאפשר לאכול, זה מוקם החילוסוי. רק אסור, כי בפסח יש דין מיוחד, לא להוציא מבית לבית. אבל מצד הקדושה אתה כן יכול לאכול. לכן לא שואלים. אבל אני לא מבין דבר אחד. אם זה הפשט, כמו שאני שמח רוצה לומר, דחוק לי הלשון, גגים ועליאס לא נסקצ'ו. כשרב אומר את הלשון לא נסקצ'ו, אבל פשט מצד קדושה הוא דן, לא מצד הלוכה של קורבן פסח, מוציא מבייס לבייס, מחבור לחבור, לא נזקצ'ו. אבל הוא רוצה להגיד שבפסח יש דין מיוחד. ושגמרא שואלת בפסח, אז אמרה מתרצת, לא, אכל למטה, וההלל אמר למעלה. לא, אכל הכל למעלה, תגיד. רק מצד חבור לחבור, אתה יכול לעשות לומדס. באשטס, מה זה זה, הלוכה בקדושה, לא יודע, אני גם שמח, אני גם לא מבין. אני רוצה לומר לכם עוד ראיה, מה שאמרתי מקודם. שיש דין של קדושת ירושלים מצד מחנה ישראל, ויש דין אשר יבחר, כמו שראינו ברב חיים בתוספות בזבוכים סמך א' ומגיל את דוד. יש אבא תרס כהנים, ופה אני, לאח אנשי כספורי, אני לא אומר כמו חופץ חיים. שמו תרס כהנים פרשס אחרי. חוק עשוי לו לבי סלומים, פרשס אחרי, פרק ת' חוקת עולם לבית עולמים תהיה בזמן הזה. הוספה של התרס כהנים. אומר החופץ חיים, יש פה ביוש חופץ חיים, אני קורא. תהיה בזמן הזה, כרבי יוחנן. דאמר המלא בחוץ בזמן הזה חייב. איפה זה רבי יוחנן? קופזיין זבוכים. קופזיין עמוד בית בזבוכים. מה כתוב? שמי שמעלה בזמן הזה חייב קרת. למה? בגלל שהוא סובר, דסבא הקדושה הראשונה, קדשה לשעתה וקדשה לעתיד לבוא. והאבי לירושלים בייס הבחירו, גם הוא עושה קבץ'. והאבי לירושלים בייס הבחירו. אז אתה לא יכול לבחור לך מקום אחר. ולפיכך גם עכשיו שעת איסור הבמות הוא. ככה לומד החופץ חיים. אני שואל, אם זה הפשט בתרס כהנים, רבו ישי, אם הפשט בתרס כהנים, שמה? שזה הולך לפי רבי יוחנן שקיצו לשעת וקיצו לא עושית לא בואי, זה בסדר, בסדר, בחירו. אז מה צריכים פסוק מיוחד? חוק הסוילום, תהיה בזמן הזה. התרס כהנים אומר לי פסוק, מי צריך את הפסוק? יש דין שקיצו לשעת וקיצו לא עושית לא בואי, אז זה מוקר במקדוס, זה ודאי מוקר במקדוס, אז ודאי שאסור. מה שאין לברד, צריך פסוק מיוחד? התירוץ, אני אומר פה כתוב הפוך, מה שאני אומר כתוב. שאפילו מה דאמר לא יקיד שלא עושית לא בואי, אבל דין אשר יבחר קיים. ומאיפה אני יודע? מתי אני לומד את הדין שאני יבחר. זה הפרד בתרס כהנים. אך אני שיקס עבור רבוץ חיים, אי אפשר לחלוק רבוץ חיים, אבל לא זכיתי להבינו. באמת שאני לא מבין. כי אם זה הולך לפי רבי יוסי קיד ששאלתי שלא עושים, אבל לא צריך פסוק. אז זה קדושו. אז זה דבר, זה א' ב' שזה איסור הבומים. זה מה שרב חיים אומר בתייספס, שאפילו זה לא קדוש. בכל אופן בובס אסור מצד מוקר מה שיבחר, זה כתוב פה. מה? ושאלתי למה הרייבד לא מביא את זה. את אמרתי ככה, אני לא זוכר אם אמרתי או לא אמרתי, רגע, לא. אז אמרתי ככה, כל מה שהגמרא מביאה את הדין הזה, זה טוב בתחילת הסוגיה במגילת דף י', שמקישים נחלו למנוחו, ירושלים לשילוי. בסוף הגמרא אומרת במסקנה, לא, ירושלים אין אחרי או היתר. זה מסקנת הגמרא. אומר הרייבד, אין הקש למחצו. אז מה יוצא? שבהתחלה הבנתי שכמו שאחרי שילו יש היתר, ששתי הדינים בטלים, גם הדין של קדושה וגם הדין של מוקר מבחור, זה בטל, אז גם בירושלים שניהם בטלים, אבל במסקנה הגמרא אומרת שירושלים אין אחרי היתר. אז הפשט הוא שאפילו אם לא יקיש שלא עושית לא בואי, אין היתר, כי דין שיבחר נשאר. אז ההקש יורד חצי, שרק שילו זה ככה, אבל ירושלים לא. לא, הגמרא אומרת מפורש שאני לא סובר למסקנה את זה שאני מקיש. אולי את החלק הזה, לא בגלל שזה לחצוי. סתם, זה שתי סוגי לימודים. מה פשוט הלימודים? אני אומר שירושלים אין אחרי או יותר, ואני לא מקיש אותה לנחלו. הרי יש הקש, למה אני לא פתאום חוזר בי?
המסקנת הגמרא שלא מועיל לי, אלא רק לגבי הדין קדושה, אבל לגבי הדין שאשר יפחו, זה מפריע לי להתר, זה מה שאני מתכוון, זה הגמרא אומרת. לכן הרייבד לא רצה לקבל את הטעם הזה כטעם, כפי שאין נקש למחצו, אז הוא אמר טעם חדש, כי יודע היה עזרא, שהזכדת בקידוש אילומי, וכו' וכו'. אבל הגמרא, שיגיד כל מה שגמרא אומרת. מה הוא יגיד מה שגמרא אומרת? ירושלים לא בתלילה קשוטה, אבל הוא אומר, הרייבד לא יכול להגיד מה שהגמרא אומרת, כי הגמרא אמרה הקש, אני שאלתי, יש, אתה הרייבד רוצה לדעת, סליחה, אתה הרייבד רוצה לדעת, למה לא קיט שלא עושית לובוי? למה לא? כי יש הקש, מנוח לנח לו, תגיד את זה. במסקנה של הגמרא לא נשאר ההקש, רק הדין של הקדוש שיורד, אבל הדין של יבחר נשאר בירושלים, ואותו לא מגיע, אז כאילו, אני עושה את זה לחצוין את העסק, לכן הרייבד לא הסכים לזה. אז גם התירס כהני כדברינו. עכשיו רבו יסע, תשמעו דבר מעניין. הגמרא אומרת בשבועס, שאם אני סובר קדוש הראשון או קיט של השאטה ולא יקיט שלו עשית לובי, לא יקיט שלו עשית, לא כרבי יויכול, כרבי שלוקיש, כרבי שמואל. אז מה עזרא עשה? אז עזרא היה צריך לקדש. בקדושה השנייה הוא קידש. למען דומר שלומד, קדוש הראשון הוא קיט של השטו וקיט שלא עושית לובוי, אז עזרא לא קידש, רק עשה זכר באלמה, קורא לזה הגמרא. גמרא בשבועס ט"ז עמוד א', שמעתם? זכר באלמה. יש חסם ספר מעניין, שלושה פעמים הופיע חסם ספר הזה. באורח חיים, סימן למד ג' ובסימן קוף סמך בייס, פעמיים באורח חיים, וביורדי ריש למד ג' רגל. ריש למד ג' ביורדה. מה אומר חסם ספר? יש רבי יוחנן, שמעו טוב, יש רבי יוחנן שאומר בסוף טייניס, בטייניס דף חופטס, אם אני הייתי בזמן החורבן, הייתי עושה תשעה בו בעשירי, לא בתשיעי. למה? כי רובו של היכל נשרף בעשירי ולא בתשיעי. כך אומר רבי יוחנן. אומר חסם ספר, אז למה אנחנו לא עושים, הוא צודק לכאורה? למה אנחנו לא עושים, למה אנחנו עושים בתשיעי? מהחסם סויפר, בגלל, תשמעו טוב, שהיות והגויים נכנסו בצ'י והתחילו לשרוף, זה נקרא בואו פריצים וחיללוו, אז ברגע שהם פרצו לשם וחיללו, יצא הבית מקדושתו, יוצא שבעשירי נשרף בית של חול, אז מה טוב שבתי שבו בזה, זה בית של חול, אוי, זה קדושת. ככה לומד החסם סויפר. שואל תשובס חזוי נוחום, היה אחיו של הרב מצ'יבין, גאון אדיר, דומבר ברור, הנה יש לי אותו. חזוי נוחום, סימן בייס אוי זבוב. איברה במה שכתבתי דמשומחי, בנה עזרא כתלים חדשים לעזרה, הטעם משום דבאו פריצים וחיללוה. לכאורה הדבר תלוי בפלוקטו, דבטייניס חפטט אמר דתשיעי סמוך לחשיכה, הציתו בו את האור והיה דולק והולך כל היום כולו. והיינו דאמר רבי יוחנן, אלמלא הייתי באותו הדור, לא כבעתיו אלא בעשירי, מפני שרובו של היכל בו נשרב. איי, למה רבנן סברו בתשיעי? תשמעו, התחלת דפורנות עדיפה. אז קבעו בתשיעי. וכתב בחסם ספר אור החיים סימן למד ג', ציינתי פה וכן בקוף סמך בייס וכן ביורדי ארץ למד ג'. וצריך לומר, דענן סביר עלי, אז מה אנחנו סוברים? למה אנחנו עושים תשעה בו בתשיעי? דבאו בפריצים נתחלל, נמצא מי ששלטו בו זרים בתשיעי והציתו בו האש מיד יצא לחולין, אם כן בעשירי נשרף בית חול, על כן לא קבעו בעשירי. ובאו דזורנון ג' סביר לרבי, דבאו פריצים וחילו ישלם הרימה שכוסה בתס מגילה, היי, דברנו בקש, הנה מי ישלם, עד כאן לשון החסם סויפר. שואל החזון נוחום, אז למה רבי יוחנן לא אומר אחרת? אם הייתי שם הייתי כן שורף? הוא לא סובר בו, פריץ ובחין לו. שואל החזון נוחום, זה גמרא מפורשת בנדורים, סמך בי סמוד א', אומר רבי יוחנן, יש גמרא אחת בשס. דורים סמך בי, אומר רבי יוחנן, כל המשתמש בכתרה של תורה, אז ראוי לו ש...